לא למחוק את ההבדלים, כי למחוק את ההבדלים זה לא עובד, זה רק מעלה את המתחים. הכל נגיש בכל השפות. אין שלט שהוא לא נמצא בשפה ברורה, עברית, אנגלית וערבית. ובהרבה מאוד פעמים, רק יש לנו אפשרות, יהיה גם רוסית ואמהרית. זה מוזר שאין חדר תפילה לדת שבה צריכים להתפלל 5 פעמים ביום. מבירור מאוד מאוד פשוט הסתבר שלא צריך שום דבר מיוחד. זה לא לבנות איזשהו מסגד, אתה לוקח חדר. הבאנו לכאן אימאם שיגיד לנו איך זה צריך להיות, והחלטנו שהוא חדר תפילה. ואז הסתבר לנו, להפתעתנו הגדולה, שלא רק המטופלים משתמשים בו, אלא הצוות. הצוות משתמש בו כל הזמן, ואז באנו הצוות ואמרנו, אבל למה אף פעם לא אמרתי? אף פעם לא שאלו אותנו, לא העלינו על דעתנו, לא העלו על דעתם. ברגע שהיה להם מקום מכובד לעשות את זה, פתאום ראיתם איך הראש מזדקף. אני אתן לך עוד דוגמה. לעולם לא נשתמש באיש צוות ערבי, דובר ערבית, כמתורגמן, רק בגלל שהוא מדבר ערבית. תפקיד של האיש מקצוע הוא להיות איש המקצוע ולהיות מתורגמן. אנחנו חוגגים פעמיים בשנה לחגים, ראש השנה ופסח. בדיוק מוסלמים אף פעם לא באו. וזה היה נחשב כאילו, הנה, לא נעל להם לבוא, מה זה חגים שלנו, הם לא רוצים לבוא. עד שאנחנו ושאלנו אותם. אז הם אמרו, אבל זה הרמת כוסית. אנחנו לא נוגעים באלכוהול, אנחנו גם לא רוצים להיראות ליד אלכוהול. מה זאת הבעיה? אוקיי, אז מעכשיו, זה כבר לא הרמת כוסית, קוראים לזה ברכות לחג, היין יצא החוצה, מדמי אותו רגע, הם כולם מגיעים ומשתתפים בכל האירועים האלה. רק צריך לדבר ולשאול, ואז לקבל את התשובות. אבל אם לא שואלים, אז לא יודעים.